בתרא דף ס"ח, מתחילים בעזרת השם, שורה שלישית מלמעלה, מספרת הגמרא, ההודה אמר לי לחברי, אחד רצה למכור לחברו בית הבד, מקום שדורכים זיתים לעשות מהם שמן זית. והוא אמר לו, בית הבד וכל תשמישיו אני מוכר לך. והיו שם אביה חנויות ש... שוטחים שם גרגירי סום סום כדי שהם יתייבשו. אב יהנו חנבתא אבראי דאבו שטחו באו שום שמי. מחוץ לבית הבד היו חנויות שהיו שוטחים שם סום סום לייבש. והיה ויכוח בין הקונה שטוען שגם החנויות כלולות במכירה לבין המוכר שטוען שאת החנויות הוא לא מכר. עטו לקמא דרב יוסף באו לפני רב יוסף לדין תורה אמר לי, אז רבי יוסף אמר למוכר, ודאי שזה כולל, תנינא שנינו ברייתא לגבי אדם שמוכר בית מרחץ. אם המוכר אמר לקונה מפורש, בית מרחץ, בית המרחץ וכל תשמישיו אני מוכר לך, הרי אפילו אוצרות העצים ובריכות המים, שהם לא דווקא קשורים למרחץ, כי אפשר להשתמש בהם גם לדברים אחרים של בעל המרחץ, גם הם מכורים. כי הוא אמר, כל תשמישיו אני מוכר לך, וכאן, כשמכרת לו את בית הבד, אמרת לו מפורש, וכל תשמישיו, אז אם כן, גם החנויות מכורות. אמר לה, אביי, הוא שאל את רבו רב יוסף, והרי תנאי רבי חייא יש ברייתא אחרת ששנה רבי חייא, שהיא לכאורה סותרת, כי שם הוא אומר, מפורש, שאם אדם אמר, בית הבד וכל תשמישיו אני מוכר לך, אין כולן מכורים. כי הם לא מיוחדים לבית הבד. אלא, אמר רב אשי, הכרעה מאוד ברורה בין שתי הברייתות. חזינן, צריך לבדוק. אם המוכר אמר לי לקונה בית הבד וכל תשמישיו, והוא הוסיף עוד שתי מילים, אילין מצרנאה, אלו גבולותיו של בית הבד, כאן היא, אז הוא קונה גם את החנויות. כי הוא אמר לו את כל מה שכלול בגבולות האלה, והחנויות הן בתוך הגבולות האלה. ואם הוא לא אמר לו מה גבולות של בית הבד, לא קנה, הוא לא קונה דברים שהם אינם תשמישים מיוחדים לבית הבד, אפילו שהוא אמר לו וכל תשמישיו. מתחילים משנה חדשה. היום לא מצוי שיהיה אדם שעיר שלמה שייכת רק אליו. אבל עדיין יכולים להיות כל מיני מדינות רחוקות ברחבי העולם שאדם יכול, שעיר שלמה תהיה שייכת אליו. יכול לקנות איזה אי, נידח, איזה שטח נידח, ולבנות שם עיר. זה מאוד נדיר, אבל יכולה להיות מציאות כזאת. המשנה מדברת על אדם שיש לו עיר שלמה ששייכת אליו, והוא מוכר לחברו את העיר. והוא לא פירט מה הוא כולל במכירה. אז בסתם הוא מכר את הבתים והחצרות, ואת מקומות כינוסי המים, בורות, שיחין ומערות, בתי המרחצאות, והשובחות, השובחים שמגדלים שם יונים. ובית הבדין, מקום כבישת זיתים לעשות מהם שמן זית, ובית השלכין. הגמרא מבארת שההסבר מה הכוונה בית השלכין תלוי בפירוש של שמעון בן אבטולמוס, שלפי הפירוש שלו צריך לומר שבית השלכין הכוונה גינות, שיוצאים שם לטייל אנשים בני העיר. וזה גם כלול במכירה, ולפיכך חכמי בבל צריך לומר שבית השלכין זה הכוונה שדות. זה גם כלול לפי דעתם במכירה, אבל כשהוא מכר לו את העיר זה לא כולל את המטלטלים שבתוך העיר כמו תנור וקיריים וכדומה. ובזמן שהמוכר אמר לקונה מפורש אני מוכר לך את העיר אי וכל מה שבתוכה אז זה כן כולל מטלטלים. אפילו אם היו בה בה בהמה ועבדים, שהם לא נקראים כלי תשמישו, הרי כולן מכורים. מה לגבי סנטר? מה הכוונה סנטר? אז בזה יש שני פירושים. שמעון בן אבטולמוס, שאמרנו שהוא מפרש, לפי הפירוש שלו, לא צריך לומר שבית ששל... בית שלחין הכוונה גינות, לפי דעתו סנטר הכוונה שדות שמחוץ לעיר. ולפי חכמי בבל שפרשו שבית שלכים הכוונה שדות הם אומרים שסנטר הכוונה עבד שהיה מיוחד להראות היה עבד של שר העיר שהוא היה ממונה על גבולות השדות של העיר והוא יודע של מי שייך, שייך כל שדה ואי אפשר להעיר בלעדיו לפי חכמי בבל זה הכוונה סנטר רבנן, שהתנא הראשון כאן במשנה, סוברים שכשמכרו את העיר, זה לא כולל את אותו סנטר. רבן שמעון גמליאל חולק ואומר, המוכר את העיר מכר גם את אותו הסנטר. קודם כל הגמרא דנה בקצרה על הנושא של עבדים, כי יש על זה ספק שלא הוכרע בלשון בני אדם כשאומרים עבד, האם הוא כלול בקרקעות או שהוא כלול במטלטלין. כאן אמר לי רב אחא, בנו, בריידר רב אביה, לרב אשי, מזה שהמשנה אומרת שבסתם, אדם שמוכר את העיר, הוא לא מוכר מטלטלין. אבל אם, הוא אמר, היא וכל מה שבתוכה, אז מתכוונים לומר שאז הוא כן מוכר את המטלטלין, ואפילו אם היו בעבדים, גם מכר אותם. שם התמינה, רואים מכאן שעבדים זה כמו מטלטלים דמי. דהים כמו מקרקעות דמי, אז גם כשהוא לא אומר... מפורש שהוא מוכר אי וכל מה שבתוכה אם אתה אומר שעבד זה כמו קרקע כי הרי התורה עושה היקש בין עבדים לבין קרקעות ולכן עבדים נקנים בקניינים שקונים קרקעות עבדים קנעניים אז אם גם בלשון בני אדם עבדים הם כמו קרקעות אז גם בסתם שהוא מוכר את העיר ונמכרים הקרקעות של העיר אז העבדים גם כן ימכרו נזדבן אגב מטה אומרת הגמרא, זה כזה ברור לך מדברי המשנה שעבדים הם כמו מטלטלין? ואלא מאי עבדה כמטלטלין דמי? מה המשנה צריכה לומר? אפילו אם היו בעבדים הרי כולן מכורים. משמע שאף על פי שהעבדים הם לא ממש כמו מטלטלים, בכל זאת הם מכורים עם העיר, אלא מה אית לך למימר? איך תתרץ את לשון המשנה? שמטלטלים ניידים שהולכים בכוחות עצמם הם שונים ממטלטלים שהם אינם ניידים, שהם לא יכולים ללכת בכוחות עצמם. שאני במטלטל ידי נייד, ממטלטל ידי לא נייד. ולכן המשנה מדגישה, עבדים שמטלטלים ניידים שיכולים ללכת בכוחות עצמם, הם מכורים בכלל העיר. אז אם כן, אם אתה כך מפרש, אז אין לנו גם ראייה שעבדים הם כמו מטלטלים. אפילו אם תאמר תימה שעבדים הם כמו מקרקעין, מקרקעין דמי, בכל זאת הם לא מכורים בכלל העיר, כי שאני יש הבדל בין מקרקע שזה נאמר עבד דנאיד, שהוא הולך בכוחות עצמו לקרקעות רגילות מקרקע דלא נייד שכשהוא מוכר את העיר בסתם הוא התכוון לכלול רק את הדברים שקבועים ולא את הדברים שהם ניידים אז אם כן אין ראייה מהמשנה שלנו שעבדים הם כמו מטלטלים עכשיו אנחנו עוברים לדון בנושא השני לגבי מה הכוונה סנטר ולפי זה מה הכוונה? בית השלכים. כי ראינו שיש ויכוח במשנה בין דעת רבנן שאומרים שהמוכר את העיר לא מכר את הסנטר. ככה נראה מזה שרבן שמעון בגמליאל חולק ואומר המוכר את העיר מכר את הסנטר. קודם כל בוא נבין מהי סנטר. אז מביאה הגמרא שיש בזה שתי דעות. חכמי בבל הכה תרגמו שזה הכוונה עבד של שר העיר שהוא בר מחווניתא, הוא זה שמראה את גבולות שדות העיר, והוא יודע של מי שייך את כל שדה. של מי, למי שייך כל שדה. והוא צורך העיר, אי אפשר בלעדיו. שמעון בן אבטולמוס אומר, סנטר הכוונה שדות שסביב העיר, באגי. עכשיו, אם אני אומר, כמו דעת חכמי בבל, מאנדה אמר שסנטר הכוונה אותו עבד של שר העיר, בר מכוונתה, שהוא מראה על כל שדה של מי היא שייכת, וכתוב, לפי דעת רבן שמעון בן גמליאל שהמוכר את העיר מכר את הסנטר אף על פי שזה אדם שהוא מיטלטל, הוא נייד, כמו שאמרנו מקודם אז אם הוא נמכר ביחד עם העיר, כל שכן אותם שדות שסביב העיר, אותם באגי שהם קבועים והם אינם מטלטלים, ודאי שהם נמכרים. אבל שמעון בן אבטולמוס, שועמנדה אמר שאומר שסנטר הכוונה באגי אז דווקא אותם הוא קונה עם העיר, דווקא שדות שהם אינם מטלטלים, אבל העבד של שר העיר בר מחווניתא לא מזדבן, הוא לא נמכר עם העיר כיוון שהוא מיטלטל. מביאה הגמרא, אם אנחנו מפרשים מה זה סנטר, יש לזה גם משמעות, לפי זה לבאר מה הכוונה בית השלכין. במשנה שלנו כתנן כתוב מכר את העיר, הוא מכר את בית הבדין ואת בית השלכין. כעת צריך לבאר מה זה בית השלכין. ואנחנו כבר במשנה עצמה, אמרנו שזה תלוי לפי ההסבר של שמעון בן אבטולמוס, שלפי דעתו סנטר זה שדות, אז הוא יאמר ששלכין זה גינות. ובני בבל, חכמי בבל, שהם אמרו שסנטר זה אותו עבד שמראה את גבולות השדות, אז לפי דעתם שלכין זה השדות. מביאה הגמרא כעת שני לשונות כדי לברר את הדבר הזה, מה הכוונה שלחין. לפי הלשון הראשון מבארים בדיוק כמו חכמי בבל, ולפי זה יהיה קושייה על שמעון בן אבטולמוס, ובסוף מתרצים שזה מתאים עם שמעון בן אבטולמוס. ונראה בפנים. לפי הלשון הראשון סברו חכמי בית המדרש מה היא שלחין, מה הכוונה? זה הכוונה בגי שדות, כמו שיוצא ממה שאמרו חכמי בבל. מה, מה קשור המילה שלחין לשדות? תכתיב, הפסוק אומר ושולח מים על פני החוצות. זאת אומרת שזה שמשקים במים זה נקרא לשון שולח. אותם שדות משקים אותם לכן הם נקראים שלחין. אז בי ישלמה לפי חכמי בבל, שממנדה אמר שסוברים שסנתר זה אותו עבד של שר העיר בר מחווניתא שהוא מחווה ומראה על כל שדה מה הגבולות שלה ולמי היא שייכת אז מובן הוויכוח בין רבנן לרבן שמעון מגמליאל כי רבנן, התנא הראשון כאן במשנה, אמר אותו תנא קמא על שלחים שאנחנו כעת סבורים שזה שדות באגי, שהוא מוכר את העיר, הוא מכר את השדות מזדבני. אבל סנטר שלפי דעתם זה הכוונה אותו עבד, מכווניתא, לא מזדבן, הוא לא נמכר עם העיר. ועטה הרבן שמעון בן גמליאל למימר, הוא חולק על הדין של העבד. לפי דעתו אפילו בר מכווניתא נמי מזדבן, גם עבדו של שר העיר נמכר עם העיר. אז לפי בני בבל מסתדרים דברי המשנה, אלא לפי שמעון בן אבטולמוס, שהוא שועמנדה אמר שאומר שסנתר הכוונה השדות שמסביב לעיר, בא גיא. ואנחנו יודעים שהוא יהיה חייב באמת לסבור ששלחין זה הכוונה גינות, שזה מקום שיותר שייך לעיר, כי זה מקום שיותר מטיילים בו ויוצאים בו, יש שם פירות ואילנות, אילנות של פירות יותר נכון, אז זה נמכר עם העיר. ולפי, ו... אבל סנטר שלפי דעתו זה שדות, זה מחוץ לעיר, זה לא ממש חלק מהעיר, זה, בזה יש ויכוח. אבל הגמרא בהתחלה סבורה ששמעון בן אבטולמוס שאומר שסנטר הכוונה שדות, ואנחנו הרי סבורים ששלחין זה גם כן שדות, אז אם כן תסביר לי מה, מה הולך פה. המשנה אומרת שמוכר את העיר, כולם מסכימים שהוא מוכר ביחד עם העיר את השלכין ואנחנו סבורים ששלכין הכוונה השדות אבל בסנטר, שלפי דעת שמעון בן אבטולמוס זה גם כן שדות, אז בזה יש ויכוח, למה שפה יהיה ויכוח? תנא קמא נמיה אחיקא אמר, הרי גם רבנן סוברים שהשדות שסביב העיר מכורות עם העיר לכם תרץ את הגמרא, באמת נכון, לפי דעת שמעון בן אבטולמוס צריך להסביר ששלכין זה לא הכוונה שדות, אלא זה גינות. לא, מהי מה גינוני גינונייתא, גינות שבעיר שסמוכות לה, שהן יותר בכלל העיר משדות, כיוון שמטיילים בהן. ולמה אותן גינות נקראים בשם שלחין? שנאמר, שלחייך פרדס רימונים, שזה הכוונה גינות שמשלחות פירות כל שנה. אבל בגי... אבל שדות, שזה הכוונה לפי דעת שמעון בן אבטולמוס, זה הכוונה סנטר? לפי דעת רבנן לא מזדבני. זה כשהוא מוכר סתם את העיר זה לא כולל שדות. ועל זה רבן שמעון בן גמליאל חולק, עטא רבן שמעון בן גמליאל למימיו, אפילו בגאי נאמין מזדבני. גם שדות נמכרות ביחד עם העיר. זה לפי לשון ראשון, נפלא. לפי לשון שני זה הולך בדיוק הפוך, היגע דאמרי, שמעמידים את המשנה כמו שמעון בן אבטולמוס, בהתחלה, סברו מהי שלכין, מה הכוונה שלכין? הכוונה גינות, גינו נייתא, כמו שכעת העמדנו שככה חייב לומר שמעון בן אבטולמוס, ולומדים את זה במה שכתוב שלחייך פרדס רימונים, שמשלח פירות כל שנה, ומנסים בהתחלה לומר שיהיה מכאן קושייה על חכמי בבל, ואחר כך אומרים לא, נעמיד את זה, שלפי דעת חכמי בבל, שלכין הכוונה שדות וסנטר הכוונה עבד. בעצם אתה יכול להקשות מהמשנה ואתה יכול לתרץ מהמשנה כי בעצם כל אחד מהם מסביר את המשנה לפי שיטתו וכמו שכבר במשנה עצמה אמרנו כי, כי לפי דעת שמעון בן אבטולמוס שלכין הכוונה גינות וסנטר הכוונה שדות ואם אנחנו סבורים שמהי שלכין הכוונה גינות אז מובן לפי דעתו, בישלם אלמנדה אמר ששלחין זה גינות וסנתר זה שדות, בגי. אז יש מובן, אמר תנא כמה, רבנן סוברים, התנא הראשון במשנה, ששלחין היינו גינות, גינוייתה נמכרים, מוכר את העיר סתם, מכר גם את אותם גינות, מזדבן. כי זה מקום שיותר מצויים שם בני העיר שיוצאים שם לטייל, אבל שדות שמחוץ לעיר, סביב העיר, באגי לא מזדבני, לפי דעת רבנן הם לא נמכרים. ורבן שמעון מגמליאל אומר שאותם שדות שנקראים סנטר, עטא רבן שמעון מגמליאל הם אמר, בא ואומר, אפילו באגי מזדבני, גם השדות שמסביב לעיר נמכרות עם העיר, אז מובן איך מסבירים את דברי המשנה. אלא לחכמי בבל, שם אמן דאמר שאומרים, שסנטר הכוונה עבדו של שר העיר, אותו בר מחווניתא שמראה את גבולות השדות של כל אחד, הרי לא מובן סדר המשנה. כי איך אנחנו כעת סבורים שמה הכוונה שלכין לפי הלשון הזאת, זה גינות. ואמר התנא הראשון, תנא קמא, שהמוכר את העיר זה כולל גם גינון יטה, גינות נמכרות עם העיר. משמע דווקא גינות. שזה מקום שיותר מצויים שם בני העיר, זה יותר נשאר חלק מהעיר, כי אנשים שם נהנים לטייל, שם אילנות ופירות, אבל שדות שסביבות העיר משמע שלא, כי זה פחות חלק מהעיר ממש. אז אם כן, מה היינו מצפים? שרבן שמעון בגמליאל יחלוק על החלק של שדות קודם כל, כי לפי דעתו, אפילו שדות נחשבות חלק מהעיר. אז למה הוא רץ ועונה מהדר ליה רבן שמונה גמליאל עד בר מחווניתא, עד אותו עבד של שר העיר שמראה את גבולות השדות? קודם כל שיגיד שהוא חולק, ולפי דעתו גם השדות נמכרות עם העיר. ואחר כך יאמר שגם העבד של שר העיר נמכר עם העיר? עונה הגמרא, נכון, באמת, לפי חכמי בבל, צריך לומר ששלחין זה לא הכוונה אותם גינות. מסברת, מי סברת? מהי שלחין? גינונייתא? לא. הם יסבירו מה יש לכין באמת שדות בגי. נכתיב, הפסוק אומר, ושולח מים על פני חוצות. לכן שדות נקראות שלכין, כי משכין אותם במים, שולחים בהם מים. אבל עבד של שר העיר, בר מחווניתא, לפי דעת התנא הראשון, לא מזדבן, הוא לא נמכר ביחד עם העיר. ועטא רבן שמו בגמליאל למימר, הוא חולק על רבנן. לפי דעתו, אפילו בר מחווניתא נמי מזדבן. גם עבד של שר העיר נמכר עם העיר. זאת אומרת, בעצם, יוצא, שלפי דעת שמעון בן אבטולמוס ש... בית שלחין הכוונה גינות, וסנתר הכוונה שדות. ולפי חכמי בבל, ש... בית שלחין הכוונה שדות, וסנתר הכוונה אותו עבד שמראה את גבולות שדות בני העיר. ככה צריך... צריך להעמיד לפי המסקנה של הלשונות כדי שזה יסתדר טוב עם דבריהם. וההבדל בין שני הלשונות, שלפי הלשון הראשון, בהתחלה הוכיחו שהמשנה מתאימה כמו דעת חכמי בבל, ולפי זה יהיה קשה על שמעון בן אב ומתרצים שזה יכול להתאים עם דבריו של שמעון בן אב ולפי הלשון השני זה בדיוק הפוך, בהתחלה מעמידים את המשנה כמו שמעון בן כאן קושייה על חכמי בבל, מתרצים שזה יכול להתאים גם עם חכמי בבל. כעת מביאה הגמרא, הקושייה השנייה, תשמע, שנינו ברייתא, רבי יהודה אומר, קודם כל הוא מתייחס לסנטר. והוא אומר שמי שמוכר לחברו את העיר, סנטר אינו מכור, כמו דעת רבנן, שזה לא בכלל העיר. ואז הוא מדבר על עוד מציאות שלא דיברנו עליה. אנקולמוס, סופר המלך שכותב את מספר השדות והבתים והאנשים, לא בשביל להראות מה גבול של השדות עד היכן שייך לכל אחד, אלא זה כדי להטיל על כל אחד את המס שהוא חייב לשלם למלכות. אותו אנקולמוס מכור ביחד עם העיר בסתם. מאי? לאו? וחילון אומר שמזה שרבי יהודה אומר את הדין של סנטר עם האונקולמוס, לא נדייק שמזה שהאונקולמוס זה אדם, גברא, כנראה סנטר זה לא הכוונה שדות, אלא זה אדם, נמי גברא. אז אם כן, זה מתאים עם דברי חכמי בבל, שסנטר הכוונה אותו עבד שמראה את גבולות השדות. ויהיה קשה על שמעון בן אבטולמוס שאמר שסנטר הכוונה שדות. דוחה הגמרא זה, זה לא קושייה, מדיריה, חייבים לומר ששניהם הם אנשים מסוימים, אפשר לומר האקדיתא והאקדיתא, אנקולמוס הוא אדם והסנטר, יכול להיות שזה שדות. שואלת הגמרא, ממה צית אמרת אחי, וכי אפשר לפרש את הברייתא שסנטר הכוונה שדות, והרי בהמשך הברייתא היא בסיפא, אבל לא מחר יחד עם העיר. לא את השדות הקטנות שקצת מרוחקות ממנה, שנקראות שייריה, ולא את הכפרים הסמוכים לה, בנותיה, ולא את היערות שסמוכות לעיר, חורשין המוקצין לה, ולא כלובים, ביברין של חיה ושל עופות ושל דגים. ואמרינן, ביארנותא ברייתא, מי שייריה, הכוונה ביזלי. מי ביזלי, אמר רבי אבא, פיסקי בגי, שדות קטנות שבבקעה שסמוכה לעיר. שיש הפסק בינם לבין העיר על ידי סלעים ובכל אופן אמרנו כאן שדווקא פיסקי באגי אותם שדות קטנות שהן מופסקות מהעיר דווקא הם ודלא מזדבני לא נמכרות יחד עם העיר הבאגי עצמם השדות שממש סמוכות לעיר בלי שיש סלעים שמפסיקות ביניהם לבין העיר מזדבני הם כן נמכרות עם העיר אז אם כן איך ביארנו בחלק הראשון בברייתא שהסנתר אינו מכור עם העיר עם הכוונה לשדות. מתרץ תגמרא ההיפוך צריך להפוך את הדינים בברייתא ולשנות כך. רבי יהודה אומר, סנתר יכול שזה כוונה שדות שסמוכות לעיר, אבל הוא אומר באמת שזה מכור. ורק אלה שהן מופסקות על ידי סלעים, הם אינם מכורים. והאנקולמוס לפי דעתו אינו מכור, אותו עבד שמונה את האנשים והשדות וכולי בשביל לגבות מס, הוא באמת לא חלק מהעיר בסתם, והוא לא נמכר עם העיר. שואלת הגמרא, וממצית אמרת רבי יהודה, כמו רבן שמעון בגמליאל, סביר עליה, וחיוס סובר שסנתר, היינו השדות שסמוכות לעיר מכורות עם העיר, כמו דבריו של רבן שמעון בגמליאל, והרי מצאנו בדבר אחר, שרבי יהודה, כמו רבנן סובר, סבירה לי, דקתניה סייפה, כתוב שם בהמשך בדברי רבי יהודה, אבל הוא לא מוכר יחד עם העיר, לא את השדות הקטנות המרוחקות קצת ממנה, שעריה ולא את הכפרים הסמוכים לה, בנותיה, ואילו רבן שמעון בגמליאל, הרי הוא אמר, שמי שמכר לחברו את העיר, בכלל העיר הוא מכר גם, את הכפרים שסמוכים לה, את בנותיה, איפה מצאנו שככה אומר רבן שמעון בגמלי� המוכר את העיר, לפי דעת רבנן, לא מכר את בנותיה, אותם כפרים שסמוכים לה, אבל רבן שמעון בגמליאל חולק ואומר, המוכר את העיר מכר מח... כן את בנותיה. אומרת הגמרא, נו בסדר, אז מה, רבי יהודה סובר ליקבתי, כמו רבן שמעון בגמליאל, בדין אחד, לעניין שהסנתר, אם נפרש את השדות הסמוכות לעיר, נמכרות בכלל העיר, והוא חולק עליו בדין אחר, פליג עלי בחדה, לגבי מי שמוכר את העיר, האם הוא מוכר את הכפרים הסמוכים לה, שלפי רבן שמעון גמליאל, כן, והוא סובר שלא. בברייתא ראינו, לגבי גן החיות אולי אפשר לקרוא לזה ככה, האם זה חלק מהעיר? אז ראינו בברייתא שהוא לא מוכר בכלל העיר את הכלובים, הביברין, של חיה ושל עופות, ושל דגים. שאלת השאלה, הרי בברייתא אחרת מצאנו, שכן, ורא מינו, היא, אם היו לה לעיר, כפרים שסמוכים לה, בנות הן נמכרות עימה, הם באמת לא נמכרים עם העיר. ואם היה לעיר שנמכרה חלק אחד בים וחלק אחד ביבשה, או שהיו בה... צריך פה לשים לב, זה החלק העיקרי. אם היו בעיר כלובים, ביברים של חיה ושל עופות ושל דגים, אז בברייתא הקודמת אמרנו שהם לא נמכרים בכלל העיר. וכאן מה כתוב? הרי אלו נמכרים ממה? זאת אומרת, הגמרא זה לא סותר, לא כעשייה. מה שאמרנו שהגן חיות ועופות ודגים, הכלובים האלה, הם נמכרים ביחד עם העיר. מדובר דנגיח, הפתחים קאי לגב, הם פונים לתוך העיר. מה שראינו בברייתיה, שהביברים לא נמכרים עם העיר, אותם כלובים של חיות, עופות ודגים. מדובר דנגיח, שהפתחים קאי לבר, פונים לצד המרוחק מהעיר. שואלת הגמרא והקטני, בברית הקודמת כתוב ולא את החורשין המוקצין לה. משמע שאפילו פתחי היערות שפונים לעיר, הם גם לא נמכרים עם העיר. המוקצין לה, משמע שהם פונים אל העיר. ועד כאן אתה אומר שכל מה שפונה אל העיר נמכר עם העיר. תרצה את הגמרא האימה, צריך לומר את הנוסח של הברייתא, המוקצין אי שהפתחים מרוחקים מהעיר, לא אל תוך העיר, הפתחים של היערות, ולכן הם לא נמכרים עם העיר, אבל אלה שהפתחים שלהם אל תוך העיר באמת נמכרים ביחד עם העיר, ועד כאן דף ס"ח.